להכיר, אני אמיר אפרתי ואני מנהל את קרן ברוש. נחלק את המצגת לשני חלקים. חלק ראשון, נעבור קצת על מי אנחנו ואיך אנחנו עובדים. והחלק השני פשוט נגע בדוגמאות של דברים שעשינו, שאנשים יכולים להמחיש טוב יותר קצת איך אנחנו עובדים ואיך אנחנו רוצים השקעות ומה אנחנו חושבים שמעניין. דיסקליימר, אז קרן ברוש משקיע בשני תחומים עיקריים. הראשון זה אג"ח קונצרני בדיסטרס, שזה אג"ח שנסחר בצורות דו-ספרתיות, או אג"ח זבל, שחברות שיש להן איזושהי בעיית נזילות. והצד השני זה מניות בסיטואציות מיוחדות, שבמקרים האלה זה בדרך כלל מניות שבהן אנחנו נכנסים כדי לשנות את הסטטוס קוו ולהציף שווי.